אתה פה בפינת ליטוף? שמעת מה אמרתי לה? שמעת? נו, נו, נו. שמעת מה אמרתי לה? כן. אלה קטעה. בוא נשמור את זה בווייב. אני לא יכולה לשנוא אותך. גם אם אני ממש אתאמץ, אני יכולה להתעצבן עליך. אני יכולה להתעצבן אפילו יותר, כי יש לי רגישות יתר. אבל לא יכולה, אני לא חושבת עליך דברים רעים לרגע. אני לא חושבת שאתה... אני יכולה להתאכזב ממך, לרגעי. אני חושבת עליי דברים רעים לרגע. אז מה אתה חושב שאני? אני חושב שאת אבלה ואת מתעלמת ממני כי את עצבנית. נו. מה נו? זה עדיין קשה קצת. ושוב, אני יודע למה. אני מבין הרבה יותר... בגלל שאתה מבין... אני מבין הכל, נשמע. אז בגלל שאתה מבין הכל והרבה יותר, ואני יודעת את זה... אבל אני לא יכול ל... אני כאילו יודע למה את כועסת עליי, ואני לא יכול להגיד לך מה הצד שלי בזה. אתה מבין, זה קצת מסריט. ובינתיים, כל מה שאני מקבל זה... כאילו, די. מיכה, היית אומרת לי, כאילו, עזוב אותי. נו, אני אומרת. פשוט במילים קצת יותר נחמדות. ואני לא משתם מתעלם. אני אל תתעלם לנו, זה הכל. תצא את חברים, בואי נהיה חברים. מגניב, אני אשמח. מי שמע לי על בדיוק שהם יכולים לעשות, לייצר... אני טוב. שאני בדיוק קוראת, מכלי באמת ובלב שלם לכל אדם. ואם באותו יום צערך מישהו, וכעת את מוכלת לו, טוב שתציירי בנפשך אחר המכילה, כאילו היית נפגשת עכשיו עם הוא, היית נותנת לו שלום. והיית מראה לו כל מיני אחווה וראות, כאילו לא צערך מעולם. צערך מפה? כן. זה לא כבר לא כבר מחייס לו. ולא יהיה לך די במה שמחלת לו, אלא שמהיום בעלה תשתדלי לעשות עמו טובות. תראה איזה מדויק. תשתדלי לעשות עמו טובות, ואין לומר נסח די אם יש לך תמנה על מידה מסוים. משום דבר שקרים לא יחווה. אני אקרא. זה לא קרה. אבל זה לא נכון. למה? למה את שומרת טינה? לא. נשבעת לך שלא. לא קשור אליך בכללי. קיצור, סגרנו את זה בטוב, נכון? שאני אוכל להירדם בלילה? אה, זה הקטע? רק חושבת על עצמי. זה חלק מהקריאת שמונה לביתה שלך? סתם, לא. לא, באמת, קשה לי שזה המצב. אנחנו בחודש שלום. נשבעת לך שרף, קשה לי שזה ככה. אפשר לצחוק על זה. נכון, אבל פשוט אני, שוב, אני גם בן אדם, ואני גם רגישה לסיטואציה, וקשה לי לפעמים לקחת את זה למקום של להקליל. כי אני הרבה פעמים מתאכזבת. כי את צופה. זה קשה מאוד. אבל אתם מבינים מה אמרתי לך על זה? כן. אני חושבת את השופט רוצים מיוחד, כן. את נצא רבנתי או שאת חבר? גם וגם. לא, אין גם. יש. לא, אין, כי זה הכל בחוץ. לפני כן, שלא היה לנו עניינים, אחד לשפוט אותי לבן אדם. אני חושב שיצא לי די טובה. אבל עכשיו, אני כבר מעורב, מה שאת עושה משפיע עליי. אמרתי לך מקודם, אמרתי לך, איזה יגדה. אמרתי לך, אני איזה יגדה לי בנשאר לי. שחר, המיקרופון שלך דומה? כן. הוא שילינג. לא? תגיד אקשן, אחלה. טוב. זה בדיוק העניין, שאתה כזה, סתם דוגמא, שאתה כזה,
תזכיר יותר בוגר ממני, כי אתה גדול ממני בהמון שנים. בשביל לעשות את זה? אתה ממש תהיה לך מכן, ואני ממש פרגית ואירה. את אכן פרגית, ואני אכן מנוסה ולמוד ממך. אז תעזור לסיטואציה. אבל בשביל זה אני צריך לתקשר איתך. תקשרנו די מהר. מתי? היום? בכללי. זה מחרפן אותי, זה באמת מחרפן אותי, כל המצב הזה. אני מרגישה כאילו שהכניס אותי לאיזושהי משבצת מאוד ספציפית, וזה גם קצת קשה לי. מי? כל המצב, כל הסיטואציה הזאת. מי הכניס אותך למשבצת? הסיטואציה. איך הסיטואציה מכניסה אותך למשבצת? כאילו זה נהיה משבצת של זוג, של משהו מאוד ספציפי שצריך לקרות. אבל אנחנו לא חושבים על מה קורה בחוץ. נכון, אבל... מה אכפת לנו? זה בדיוק מה שאמרתי לך, זה שאחרי הצעקות האלה. עזבי אותך, גם אם זה לא אינך, גם אם זה לא דבר, אף אחד מאיתנו לא חייב שום דבר לאף אחד. גם לא בינינו. אם מגניב, מגניב, אם לא מגניב, לא מגניב. זה לא בגלל שאנשים רוצים את זה. לא באנו לשעשעת המדינה עם חיי האהבה או הלא שלנו. אתה גם תפסיק להיות מעצבן, שחר. מה? אתה יש לי מעצבן. תספרי לי עוד. הרבה מעצבן. נו. אתה יודע את זה. אני יודע שאני מעצבן, כן. אבל לפעמים זה משעשע אותי. נו, אותי. אז תגידי לי מתי. לא, כי יש מקומות שזה מעצבן מצחיק. ויש מעצבן מעצבן. אני שום מעצבן לא מצחיק אותי. זה לא נכון. אני מעצבן, זה מוציא אותי מדעתי. נו, נו. מה למשל? אני מעצבן אותי. לא, פשוט אל תהיה מעצבן. לא, אין דבר כזה. אבל זה לא איזה סלקציה שלי. אתה פשוט תעשה את המאמץ שלך. אה. טוב, אני אנסה. ראשון. אפשר לדבר עוד? אני לא. עוד נושא שיחה? לא. מה כל כך? מה הרגשתי שצעקתי עליך שמה? את האמת? זה לי כיף. באמת? כן. למה? כי לא התייחסת אליי כל היום. ממש מטומטם. מה אני אעשה? בגלל זה גם חייכתי. מה אמרתי? תסבירי, אני לא הייתי בסיטואציה. מי שמקשיב לך? את חמודה. סתם. לשטוף ידיים, לשטוף פנים, מתקלה. אמרת הרבה דברים. נו. לא משנה, זה נשמע לי כמו הרבה בלבול. כאילו אני לא... אוקיי. אני מרגישה שאני ברמיים האחרונים מאוד לא פרופורציונלית פשוט. אז זה לא באמת משהו שבמצב נורמטיבי הייתי... למה? בסדר, גם את זה חשבתי על זה. כאילו, אם פשוט לפתום את הפה לעוד איזה יום לבואי. לא אגיד לך שיש סיטואציות שלא מעט לגבה. בסדר. ומותר לדבר על זה. אבל זה לא קרה, זה היה מעשה שלי. תמיד יש את הקטע שאתה אומר איך אני הייתי מתנהל בסיטואציה מסוימת. את? ואז, כן, ואז שאתה כאילו לא מקבל את מה שאתה היית נותן, אז... אבל לא כולם פועלים וחושבים כמוני. לא כי אני יותר טוב. כי אנחנו לא, כי חושבים שונה. אחד. נכון. נכון. אבל לפעמים צריכה להזכיר לעצמי זה. זה יפה מאוד שאת אומרת את זה. את יודעת, אני אספר לך משהו לא קשור. נו. אבל זה קצת זה. במשך שנים, כאילו, הייתה לי המון טינה כלפי ההורים שלי. לא משהו ברור. אבא שלי שעזב, אמא שלי שהיא לא הצליחה, כך וכך, כאילו, באמת, אבל, כאילו, דברים גדולים, אבל שלא... כזה מתחת לפני השטח. כעסתי עליהם, ממש. על הילדות שהייתה לי, על מלא דברים, פשוט כעסתי עליהם. שהם לא הצליחו לתת לנו יותר, שהם לא היו שם מספיק, שהם רבו כל הזמן,
שאנחנו גדלנו מסורתיים, כאילו, כעסתי עליהם שנים, שנים. ולפני איזה 3-4 שנים, סלחתי להם. וההבנה שגרמה לי לסלוח להם, הייתה ש... זה בסך הכל הציפיות שלי, שהם לא עמדו בהם. אני קובע את הציפיות שלי כלפי אנשים. עכשיו, הם בני אדם. להורים מותר לטעות, הם בסך הכל שהם יכולים. לא. גם... בכל מקרה מול בן אדם, אתה יודע. הוא יכול לבוא ולעשות את הכי טוב שלו. אבל כל בן אדם אחר יכול לבוא ולהגיע עם ציפיות מאוד מסוימות, או גבוהות, או זה, והטוב ביותר של כל אחד יכול להיות לא מספיק, או אפילו מאכזב. אני גם יודעת שהלחץ שאני כאילו מפעילה עליך בתת מודע, גם גורם לך כאילו להתנהל... איזה לחץ? איזה לחץ את מדברת? ש... איזה לחץ את מדברת? גם לפעמים גורם לאיזושהי תגובה שהיא לא בהכרח התגובה. אני חושב שזה הדדי. נכון. אז זה בדיוק עניין הרגישויות שאמרת איך קודם. ובגלל זה, אני חושב שהולך להיות שבוע וחצי מעניינים. למה? לא, לא שחר. אז יופי, אז בואי נלמד את זה. איך? לא, דברי איתי. לא, בוא נשאיר את זה בסקאלה. אוקיי. אני גם חייבת לעבוד את זה. לא, היום טומטם. ברור שאני אדבר איתך, פשוט לא בא לי לדון בזה יותר מדי. בא לי שזה יזרום. בסדר, זורם, אבל אם משהו מפריע לך, גם אצל חבר, גם אצל לא יודע מה, מישהו עשה משהו שיעליב אותך, את אומרת לו את זה. לא. אם זה בן אדם שאכפת לך ממנו, אז זה ברוכה הבאה לעולם הבגרות עושים את זה. אם מישהו מפריע לך, את אומרת לו. מה יש לך? אלא אם כן זה בן אדם שאת לא מתנהלת איתו. אבל יש גם עניין של תדירות. אם אני מרגישה שאני מגיעה למצב שהערתי יותר מדי, אם אך שלך יבאס אותך, לא תגידי לו? לא. למה? כי אני... מפחדת לפגוע. לא מפחדת לפגוע. עכשיו אני קולט, יואו. לא, את חייבת לשחרר את זה. את עושה, את זו... אוי, אנחנו צריכים לעשות שיחה. זה נוראי. זו יומרה. זו גם יומרה, וזה גם אנוכי מאוד. זה לא בשביל אף אחד חוץ מבשביל עצמך. מבינה את זה? לי זה לא טוב, נגיד, שאת לא אומרת לי. את לא עוזרת לי בזה, את עוזרת לעצמך. ואת מונעת את הכאב שלך מלפגוע בי. אבל לי זה כואב יותר. אז די. זה נכון לגבי כולם. ואת גם, וזה גם יאמרה, למה? כי את חושבת שאני לא אוכל לקבל את זה אולי. או שזה יפגע בי. את לא יודעת מה אני מרגיש. לא, אבל במקרה הזה ספציפי. זה גם עניין של תדירות, שכאילו, כבר אמרתי לך על כמה דברים. ואז אמרתי לעצמי שכאילו, מה יש לי כבר להגיד גם על זה? כאילו, די. על מה? נגיד על עוד משהו. כי כבר הערתי לך על כמה דברים, על המסוק, על הבחירה עם דניאל, על ה... אתה מבין? וכאילו, לא, אני לא רוצה גם לגרום לך להגיש שאתה צריך לתקן את עצמך בשבילי. אני כרגע לא, בגלל שאנחנו לא במשהו רומנטי. נכון. אבל... אם וכאשר, אז אני גם מבטיח להשתדל. מעניין. לא. מה יהיה? מה כבר יכול להיות? פה כל שנייה יכול להיות משהו אחר. אה, מה יהיה השבוע, את מדברת? מה יהיה השבוע, מה יהיה אחרי, מה... לא יודעת. כל המסביב. מה? אני מרשה לך לגעת רק בקצבה של הפועלי. למה? כי אני המחליטה. זה מגיל? כי את בשליטה כל כך? אני המחליטה. הבנתי. אין על הקצוות של הפוני, זה החלק הכי טוב. הייתי בוחר לגעת בו. אני לא יודע באיזה שליטה את. מה? אני יודעת. ואתם צוחקים עלינו רצח. וואי, פיפי, זה נוראי. אתה שמעת מה צעקו עכשיו בחוץ? נו.
טליה, תתרכזי בשחף. טליה ושחף, תפסיקו לריב. מה? טליה, מה? טליה ושחף, תפסיקו לריב. ולפני זה מה אמרת? תתרכזי בשחף. את באמת צריכה להתרכז בו. תפסיקו לריב, זה מצחיק. כן. תזמון מעולה. אנחנו לא רבים הרבה, אבל... לאחרונה אנחנו כן. רק ביומיים האחרונים. לא, קצת יותר אולי. משבת. לא? שתקי כבר. חברים, רימה. אני לא מצליחה להירדם בשנייה הראשונה, אני ישר הולכת לאחר, לא מצליחה להירדם. לא נותנת לעצמי הזדמנות. אני אמרתי רק פופוני. הוא פשוט משתלב כל כך טוב עם שאר הסער. איבדתי את עצמי קצת. אתה לא נבהל ממני בסיטואציות האלה? לא, אבל אחר כך כן. מה זאת אומרת? זאת אומרת שפחדתי לצאת החוצה לסיגריה. באמת? לא, לא באמת. לא באמת פחדתי. זאת אומרת, אז... הל ממך? כאילו, אתה לא אומר, בונה, זאת יכולה שנפש רצינית. לא, אמרתי לך. בעיקר חשבתי שאת חמודה. צועקת שם, מדברת שטויות, לא הבנתי מה את אומרת בכלל. אתה עושה דווקא, מה? אתה אומר א' וד' וב', מה? מה את רוצה? על מה את מדברת? איך הגעתי לכל האותיות האלה? לא כמו את חושבת שאני לא רציני, נכון? לפעמים. כיפורי. לפעמים, אבל בואי שמנית, אני יודעת. שסיטואציות שהן נורא לא... שאני לא אחווה אותן במציאות. ובגלל זה אמרתי לך, שחף, בוא נעצור את זה שנייה עד שזה ייגמר, כי אני מוצאת את עצמי מתאכזבת ממך בדברים שהם לא מציאותיים. אתה מבין? אבל זה לא אלמנט לחיים. לא, זה לא רק זה. קודם כל יש פה, דווקא בזה אני לא מסכים. כי יש פה מקומות שכאילו, אמנם דברים שאת לא תתקלי בהם, אבל... אם התאכזבת ממשהו, אז יכול להיות שבמנגנון או בצורה, או לא יודע מה, יכול להיות שזה כן משהו שאפשר לפגוש. אבל, את יודעת, זה גם בזוגיות, נגיד, זה משהו שנבנה. ובזוגיות, כשנגיד שאני יודע שאני בזוגיות, כשברור לי שאני בזוגיות, ואני מקבל גם חיזוקים ולא רק זה, אז מן הסתם שאני מתנהל בצורה אחרת. אם... לא, תגיד. כלום. אם... אני, אין לי בעיה, אם הייתי יודע שזה... לא הייתי עולה על הקורה הזאת בכלל. אם הייתי אומרת לזה, זה היה קטע, כאילו... אבל זה... אתה מבין? אני יודע שזה... אבל אתה מבין? אני מנסה להסביר לך באיזה רמה אני... אני נותן, כאילו... אבל למה בפועל לא עשית? לא יודעת. שזה ייגמר כבר. באמת. לא הרבה זמן.
איזה ריב מטומטם זה היה. יו, תקשיב. באמת שאם יהיה באמת משהו אחרי זה, אתה חייב ללמוד לשחרר. אוי, הסתכל כבר. אתה יודע מה יופי שבדבר? שאני אוכל לטרוק את הדלת, לזכור את הדלת. ואז לא תוכל להציג. אני הבנתי מזמן. באמת שמזמן הבנתי שאם הולך להיות זה, זה יהיה יותר פשוט ממה שזה פה, זה בטוח. אני מכיר. אני אומרת לך. בוודאות. כל האישו שלי פה, שזה נונסטופ, זה כבד לי. נו, זה בסדר. לך אולי יהיה יותר קל עם זה. אני צריך תקשורת. אני רואה קצת בבית בזה. אבל אתה יודע, לא. אני... לא, את אומרת שאת לא טובה בזה, את מעולה בזה. אני התעלקה לי לכתוב. מה, בסמסים? לכתוב. לא רוצה. יושב לידך בסלון, בסלון שלו כאן. אתה עושה לי מכתב? אתה מכיר, יש לך אייפון? אין לך אייפון. יש אופציה באייפון, בסמסים, לעשות אלמנט תוך כדי הודעה. מה זה אלמנט? סתם דוגמה. אתה בוחר אלמנט מסוים שההודעה תקפוץ מלא פעם. או שמההודעה יקפוץ לב גדול והתפוצץ לרגע את זה. זה מגניב רצח. או פתאום קרן לייזר כאילו משתלט על המסך חייזרים. משהו מגניב. נשמע כמו שטויות. אז אני רושם לך, כן. אני רושם לך שחף, אני כועסת עליך. סנד. אתה עכשיו עשית א' בלגים. אני בטוח שזה יהיה יותר. אמרת שתעשה דלת, נקודה, סד. אני בטוח שזה יותר ברור בכתב. כן. ואמרת פתאום הכל מעניינים. אז אם זה הצחיק אותך, למה הלכת בעצבים לחדר? כי את הלכת בעצבים. כי עם כל השיחה הזאת, מה שיצא זה שאת התעצבנת עליי שוב. נכון. אז לא השגתי בדיוק את מה שרציתי. יואו. אני תקשיב שאני אראה את זה אחר כך, נראה לי יפקד מאוד. אז חלק מהעניין זה, נשבע לך סליחה, כן? אבל כשאני, זה בדיוק המחשבה שהייתה לי. זה חלק מלמה צחקתי, כי אמרתי לעצמי. לא רק, אגב, לא רק זה. אני מסתכל על זה ואני, אני הרבה פעמים בחיים, כאילו, יש לי מבט חיצוני כזה, על דברים. אני מאוד נזהר, לא להגיד מה את אומרת, מה אמרתי בחזרה, אין דבר, זה לא זה. לא זה. אני יכול להגיד, נדמה שככה אני הולך, כן? אני מאוד עדין, כי אני לא רוצה... זה שלך. אני לא שואלת בקטע כזה. סתם לשמוע זווית שלך מדבר על זה מאוזן אחרת, הבנת? שאוזן אחרת מקשיבה לך. אני גם הרגשתי כאילו שביומיים האחרונים כזה גם מאוד התאכזבת בכללי מהאנשים פה. ביומיים האחרונים מאוד התאכזבתי מהאנשים פה? בכללי התאכזבת מהאנשים פה, כאילו. לא משנה שמות, כאילו הרגיש לי. לא זוכר ספציפית. לא זוכר. אני מודה שבהתחשב בזה שאנחנו שמונה פה ואחת הדיירות האחרות בבית זוטת, אז באחוזים ההתעסקות שלי
לא מהטבח. שזה קצת מטריף אותי לפעמים. לא ש... כאילו, גם בגלל שאין משהו אחר, כן? לא שחסר לך דרכים לשגע אותי. אבל... זה גם וגם. נגיד היום לצורך העניין, לא דיברתי. עכשיו, בזמן רגיל, מעניין את הביצה, אני אגיע היום, אני אלך לישון ומסתובב והכל טוב. אני אעשה שנץ, אני אלך לחבר, אני... זה לא זה. אבל היום כל היום, כאילו, את לא... זה, ו... ושוב, זה כל פעם עוד משהו ועוד משהו ועוד משהו. אני שואל אותך... חציית. מה שאלתי אותך עם החלב ו... הקפה. זה חלב סויה? לא. דניאל אומר. זה הקוקוס קדימה, זה המעולה החדש, אז את מדברת איתו. אני שם לב, וזה מטריף אותי. את מטריפה אותי, די כבר. זה משגע. הצפנו אותך שהרחבתי במילים. אז זה כל היום ככה עם הכל. עם הכל. את ממש התעלמת ממנו. עכשיו, שוב אני אומר, אם היה משהו אחר להתעסק בו, הייתי מתעסק במשהו אחר, הייתי נותן לך, לכי תשרפי את ה... את ה... זה נסח עכשיו להתקדמי, כאילו, אני... אבל כאילו... את יודעת, כאילו, אני רגיש אלייך. אין פה כלום אחר. ואת גם עם החברים שלי. סליחה? זה חברים שלי? בסדר. שלנו. טוב. זה מה ש... זה מה שהכניס אותי לבאסה, באמת. אה, קסומה. וקמתי היום טיל. אגב, גם אתמול. גם אתמול וגם היום קמתי טיל. בשני המקרים התבאסתי, לא כי אני... כי את התבאסת עליי. וראיתי את זה. אז? בשתי המקרים התבאסת בגלל שראית אותי. מה זאת אומרת? מבאסת לך, לא הבנתי את המשפט האחרון. אני יודע שאת כועסת עליי. מרגישים את זה מאוד. או שהכזבתי או שזה לא משנה מה. וכל פעם שאת עוברת, אז מה שאני מקבל ממך זה... או התעלמות, או כאילו, וזה כזה... כי אני גם כבר לא יודעת איך להתנהל, אתה מבין? כי אני כאילו גם לא אומר טוב, יאללה, שחרמה את זה בינתיים, אז אני מזרת לא... כי אתה הרבה פעמים אומר לי, את פעם ככה, פעם ככה, אבל אני לא יודע איך להתנהל. אז אני מנסה לצאת ככה צעד. גם אני, שנינו, obviously, שנינו לא... לגמרי חופשיים כרגע, אחד עם השנייה, כאילו. אז זה שנינו לא במקומות שאנחנו רוצים להיות. אם היה שלך גם ככה שם. מה אתה רוצה? ביד? בגלל. בגלל. אני לא יודע מה קורה פה. איפה יש לך? ביד שלך? קיצר. בגלל זה אני חושב שאנחנו, יש מצב טוב שאנחנו ניכנס למקומות האלה שלנו. אבל לדעתי הדבר, הדרך הכי טובה למנוע את זה, זה שבאמת התבאסת עליי. לא משנה למה, תגידי לי. גם אם זה ממקום שאת, נגיד כמו עכשיו. בסדר, אז נדבר על זה. ונבין שאת מצפה יותר. את יכולה להגיד, וואלה, בתור פוטנציאל רומנטי, ציפיתי לך את זה. לא צריך איזה משהו... בירוקרטי שתי כאן. אני בחיים עושה את השיחות האלה, גם בחיים אמיתיים. אוקיי. בסדר, אולי תתחילי. אמרתי לך מה הבעיה, זה הנוחיות. את מונעת מעצמך את הפגיעה שלך, אבל את לא עוזרת לבן אדם שמולך. זה לא בריא. אם בן אדם יש לו משהו בשיניים, את תגידי לו? די, נו, באמת. אז את מבינה שאת בן אדם נורא?
לתקן פה בעצם. כל השיחה הזאת, אין את הרגעת. שאני לא רוצה להיות הגורם המביך. נו, אבל את מבינה שאת גורמת לו להביך את עצמו יותר, עם עוד אנשים. כן, אבל לא מסוגלת. נו, אז תטפלי בעצמך אישה, מה אני אגיד לך?